ערב טוב לכולם. היום אנחנו במידה היסוד שבתפארת. אז למי שעוד לא מכירה אותי, שמי צלה גז. אני מטפלת בכל מה שקשור לחוסן, למערכות יחסים, לטראומה ולחרדה. אני מטפלת כבר המון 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 שנים, ואני גם מדריכה מטפלים, ויש לי קורס למטפלים ולמאמנים בכל התחום של ויסות רגשי, הצפה רגשית וחרדה. אז היום אנחנו נדבר על היסוד שבתפארת. בעצם, מה זה על התפארת כבר דיברתם השבוע, ככה שמעתם על זה בכל מיני כיוונים. אז בואו נראה קודם כל מה זה היסוד. היסוד בעצם מדבר, ספירת היסוד היא מזוהה עם אברי ההולדה שלנו, עם הרחם שלנו, והתפקיד שלה בעצם זה לקבע ולחבר את האדם לעולם. נכון? זה בעצם ההמשכיות, הצאצאים שיוולדו והדורות שיגיעו. היה לנו את החסד, שהחסד זה בעצם נתינה ללא גבול, והיה לנו את הגבורה, שבעצם זה להציב גבולות מאוד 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 ברורים, ועכשיו אנחנו בעצם משלבות כוחות, מגיעים לתפארת, שהתפארת היא בעצם משלבת את החסד, משלבת את הגבורה, ועכשיו אנחנו נשלב גם את היסוד, ובעצם אנחנו נוצרות לעצמנו רחם. שמה הרחם? הרחם רכה מבפנים, ועבה וחזקה מבחוץ, נכון? אז אנחנו בעצם, והיא מה שמקשר את התינוק, הוא נולד, הוא נוצר, העובר הזה נוצר בתוך הרחם, כזה עדין וכזה רגיש, והוא זקוק להזנה. אנחנו כל הזמן מזינים, גם הזנה פיזית, וגם ממש מדברים המון המון בשנים האחרונות על ההזנה הרגשית, שהאימא, החיבור הזה שלה לעצמה, והחיבור הזה שלה לעובר מאוד מאוד משמעותי. בעצם היסוד זה עובד על ההתקשרות, בסדר? ההתקשרות שלנו, כולנו בעצם נולדים וזקוקים לקשר מהרגע הראשון, כבר ברחם כעובר אנחנו זקוקים לקשר, אנחנו מרגישים, מספרים שהעובר ממש מרגיש את פעימות הלב, מרגיש את התנועות, אנחנו מרגישים את התנועות של העובר הזה שלנו, הקטן והמיוחד שהולך וגדל, או עד שהוא נולד ממש כיצור חי. אז כולנו נולדים מתוך קשר, מהרגע שהתינוק נולד, שוב, יש את זה גם בעוברות, אבל לדבר רגע על הרגע שהתינוק נולד, כי שם זה יותר מוחשי. מהרגע שהתינוק נולד הוא מחפש קשר, נכון? הוא מזיז את הראש, והוא מחפש את הפטמה של האימא, והוא בוכה, וכל זה קשר, זאת דרך שלו לתקשר עם העולם, ובאיזשהו שלב, אחרי כמה שבועות הוא ממלמל כל מיני קולות, עושה כל מיני קולות, מחפש קשר עין. מהרגע הראשון שאנחנו נולדים, אנחנו רוצים, זקוקים ומחפשים קשר. בסדר? וכולנו ככה, זה המהות שלנו כבני אדם. קשרים. אנחנו נפגעים בתוך קשרים, מתרפים בתוך קשרים, נבנים בתוך קשרים, נכון? לא סתם אומרים שזוגיות היא מראה שלנו להיות בתוך קשר. אז זה ממש חשוב ככה להבין, קודם כל, שבאמת הקשר זה הדבר הבסיסי, נכון? והתפארת היא מאוד מאוד מחזקת לנו את הדבר הזה של העיניים הטובות. של להסתכל בעיניים טובות על עצמנו, בעיניים טובות על האחר. נכון? אני חושבת כמה כאב יש להמון המון, אני מטפלת בהמון המון אנשים שמחפשים זוגיות, ופתאום פוגשים מקומות לא פשוטים בעצמם, ואני חושבת שזו מתנה ממש גדולה להגיע לטיפול גם לפני זוגיות ולא רק שנמצאים כבר בזוגיות. ואני חושבת על הזוגיות שהמון פעמים אנחנו מתחתים מאהבה מאוד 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 גדולה. יש איזשהו שלב שאנחנו אומרים, רגע, הקשר הזה זה לא מה שציפיתי. רציתי שהוא יתחשב בי יותר, שהוא יראה שאני יפה והוא יציע לי ללכת לישון. ציפיתי וציפיתי וציפיתי, ואני מרגישה שבן הזוג לא מספיק רואה, לא מספיק מתחשב, לא מספיק נותן לי מקום. ופה יש לתפארת דבר מאוד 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 חשוב להזכיר לנו, העיניים הטובות. העיניים הטובות כלפי בן הזוג וגם אליי. לראות את עצמי בעיניים טובות, להרשות לעצמי, לבטא את עצמי בצורה אותנטית ומחוברת, כי אנחנו רוצים קשר, אנחנו רוצים לחיות בתוך קשר. כל הזמן אנחנו מחפשים את זה, אם זה בחברויות. לא סתם אחד מהחרדות הכי גדולות שיש זה חרדה חברתית. מאוד חשוב לנו מה אומרים לנו, מה נקבל, מה ניתן, מה יחשבו עלינו, מי נהיה, מה יצא ממנו. נכון, המון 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 פעמים ההתעסקות היא מה יוצא ממני, מה מקבלים ממני, מה אני נותנת, מה קולטים עליי, נכון, המון המון פעמים. אז בעצם זה כרוך קודם כל בהקשבה לעצמנו ולדעת בעצמנו מה אנחנו רוצות, זקוקות, צריכות. אז בואו נעשה רגע איזשהו תרגיל שיכול מאוד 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 לעזור להתחבר למקומות האלה של הקשר ושל האהבה.
התרגיל הזה לקוח מעולם ה-EMDR, אני מטפלת גם בשיטת EMDR, שבעצם היא אומרת שיש לכולנו הרבה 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 חוויות, הן מקודדות, כאילו הן מאוחסנות, נכון? יש את מי שראה את הסרט הכל בראש, אז בעצם זה נהיה כמו בכדורים כאלה שעוברים בתוך צינורות, אז אותו דבר, כל חוויה מאוחסנת, מעובדת ומאוחסנת, והולכת לכל מיני מקומות. יש חוויות שהן לא מעובדות, אז ה-EMDR עוזר לעבד אותן, כדי שהם יפסיקו להשתריץ כל כך הרבה, וזה יכול להיות בכל דפוס שיש לנו בחיים. כל דפוס שיש לנו בחיים, יש שם משהו שזקוק לאיזשהו עיבוד כדי שנוכל לעשות שינוי בדפוס הזה. אבל הוא גם, ה-EMDR לא רק לוקח חוויות לא נעימות ומאבד אותן, הוא לוקח חוויות נעימות ועוזר למוח להטמיע את זה כחוויה משמעותית וחשובה, ושיהיה לנו אפשרות לעשות איתה משהו. אז בואו נעשה ביחד תרגיל. כל אחת עכשיו, תיקחו לעצמכם ממש 3 דקות. כל אחת עכשיו נזכרת ברגע המאושר שהיה לה בזוגיות. בסדר? ואם עולה גם רגשות שליליים כלפי זה, תנו להם רגע להיות בצד. אנחנו עכשיו מתמקדים ברגע המאושר הזה, שהיה בזוגיות. וממש תנסו לראות את זה כאיזושהי תמונה. כן? כתמונה, כמו תקפיאו את הרגע הזה. שאם מישהו ירצה רגע להיכנס לרגע הזה, הוא יראה את זה כתמונה והוא יוכל להיכנס לרגע. ועכשיו, בואו נעשה, תראו כבר, אפשר לעשות את זה ככה, אני טיפה ארחיק שתראו אותי יותר טוב. אפשר לעשות את זה ככה, שזה פרפר קטן, ואפשר לעשות את זה ככה. המטרה בלעשות את זה, זה שבעצם ככה המוח מאבד תהליכים. בסדר? גילו שככה המוח מאבד, ומגרים את שני הצדדים, ולכן אנחנו עושות את זה. אז בואו נראה את זה כתמונה, את הרגע המאושר הזה. וברגע שאתם רואות את התמונה, בואו נתוסף לאט ובעדינות מצד לצד. תוך כדי שרואים את התמונה הזאת. ניקח נשימה טובה. נסו לשים עכשיו מה אתם מרגישות פה. עכשיו ניקח עוד פעם, נראה את התמונה הזאת, תראו ממש את התמונה מול העיניים. זה לא משנה עושים את זה או את זה, תראו את התמונה מול העיניים. ונתחיל להעביר מיד ליד. תראו את התמונה, תראו לב כל הפרטים שאתם יכולים לראות, למשל ריחות, טעמים, תחושה, פיזית, רגל. וניקח נשימה טובה. ואפשר לחזור על זה עוד פעמיים. מי שזה היה לה מהיר מדי יכולה לעשות את זה יותר לאט. לשמוע את זה ואתם יודעות מה לעשות, אנחנו מתעסקות פה משהו כמו 6 פעמים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, כמובן שלאט, ותראו זה. אז בעצם ככה, התקשרות היא העניין של מידת היסוד, הצורך והרצון הטוב להשקיע ולהתמיד בהשקעה, ולהתמיד ולפעול שהקשר יהיה טוב וחזק ומשמעותי. יש לנו את התפארת, שזה בעצם הראייה הטובה והרצון לתת לאחר באופן מלא. אז אני מאחלת לכולנו שנהיה ביסוד שבתפארת ונהיה בנתינה מאוד מאוד גדולה גם לעצמנו וגם לאחר, ונהיה בקשר טוב ומיטיב, כי כולנו זקוקים לקשר. וכמובן, כל מי שהיה רוצה לעבור טיפול לבניית חוסן, לשינוי דפוסים, ובאמת לעשות עבודה מעמיקה עם עצמו, אני מטפלת בשיטת EMDR, אני מטפלת בשיטת CBT, אני מטפלת בשיטת EFT, וכולי, אני פסיכותרפיסטית, אז אפשר בשמחה לפנות אליי, שתתני לי בירושלים ובברוכין, ואני מקבלת גם בזום. אני מומחית בעיקר בבניית חוסן, סביב משבר, בטראומה וחרדה ובמערכות יחסים. אז מוזמנים לחלוטין לפנות אליי, אני אשלח לכם את המספר שלי, ועוד איזשהו מתנה חינמית להתמודדות עם חרדה, שעולה הרבה בתקופה האחרונה ובזמן הזה. דרך אגב, גם חרדה הרבה פעמים קשורה להתקשרות, אבל זה לנושא אחר. אז תודה רבה שהקשבתם והייתם היום,
שיהיה חג עצמאות שמח. להתראות.